אני עדי, בן 28, עוד אוטוטו. אני גר בחדרה, כל החיים גרתי בחדרה. אני חושב שתמיד הייתי כל כולי בתור הכדורגל, תמיד השקעתי, תמיד הייתי מוותר לעצמי בשום דבר, הייתי מאוד עקשן, מאוד נחוש. היה לי רצון מאוד מאוד גדול בשביל להצליח. אוגוסט 2000. אחרי קייטנת אימונים של 3 שבועות, הודיעו לי שעברתי את האודישנים. זה היה מה זה קשה, לקום כל יום ב-6 בבוקר לאימונים, כמו בצבא. אבל בסוף, אני עדי סבג מחדרה, התקבלתי לבית האדום. פנימייה של הפועל תל אביב, שרק הילדים הכי מוכשרים בכדורגל מתקבלים לשם. מה החלום שלך? להיות כדורגלן. היום למעשה אני עובד בקפיטריה, בבית ספר גוונים. זו העבודה הראשונה שלי למעשה אחרי הכדורגל, אחרי שנפצעתי. נתחו מפנה מקום לעדי סבג. עדי סבג, הכוח הרענן, שגוטמן מקווה שיעשה את התפנית ואת השינוי. זה בעצם היה המשחק האחרון בקריירה שלי, חצי גמר גביע המדינה. ברור שהייתי כל כך מחויב לקבוצה, נכנסתי לטאקל וגליץ' עם שחקן שאני בספק אם מישהו מהשחקנים היה נכנס אליו. בדיעבד לא ידעתי שזה יהיה גליץ' כל כך קטלני. ושוב תבריזי מזעיק שם את אנשי העזרה הראשונה של שתי הקבוצות. ועדי סבג צריך לקבל כאן מאיר כרטיס צהוב. יש בהחלט כניסה מסוכנת של עדי סבג, לא רק הוא נפגע, גם אלי גבאי מן הצד השני. והסיפור הזה הערב בחצי הגמר הזה ארוך מהמצופה. הדברים הראשונים שחשבתי עליהם אחרי הפציעה, שאלה ראשונה, כמה זה חמור. זו הייתה השאלה הראשונה שלי שעברה לי בראש. הדבר השני זה, באותו משחק אני יודע שאבא שלי היה בבית והוא ראה את המשחק בטלוויזיה וגם אחותי, אז איך הם... אתה לא יכול לרוץ ישר לטלפון ולדבר כי נכניסו אותי ישר לבדיקה עם הרופא. והדבר הראשון שחשבתי עליו זה להתקשר ולהגיד להם שהכל בסדר, גם אם לא הכל בסדר. ובאמת שנכנסתי לבדיקה, אמרו לי שיש חופש מוחלט בברך ועדיף שאני אלך לעשות MRI בהקדם האפשרי. משם יצאתי לבית חולים ל-MRI ולהתקשר להורים ולהגיד שהכל בסדר, גם אם לא הכל בסדר. בזמן שאני חושב שאחרי 2 או 3 אני חוזר למגרש, אני זוכר לא אשכח שאני מגיע ביום ראשון לאימון ואני אומר לפיזיותרפיסט, ההבחנה של הרופא קבוצה, ואומר לו, שמע, בסדר, תוך 2-3 אני חוזר. אז הוא צוחק, הוא אומר לי, מה יש לך? אמרתי לו, קרע חלקי, אין לי קרע מלא ברצועה הצולבת האחורית. אז הוא אמר, חביבי, דבר ראשון תדע, גמרת את השנה וזה לפחות 5 חודשים בחוץ ותתפלל שזה לא קרע מלא. אחרי שבוע הגיע מכתב מתל השומר עם הממצאים המדויקים של הבדיקה, ושם בעצם, תשמע, אני לא איזה דוקטור, איזה מבין גדול בהבחנות, אבל לא היה קשה לפספס את זה. קרע שלם ברצועה הצולבת האחורית. וכשיש את הקרע הצולבת האחורית, אז התקשרתי ישר לפיזיותרפיסט, והוא אמר לי, זה סיפור אחר לגמרי כבר, אנחנו נכנסים לסיפור אחר לגמרי. לחזור לשחק כדורגל, גם אם המנתוח יצליח, אתה לא תחזור לשחק ברמות הגבוהות. ונותן לך לשמוע את מה את האמת, אבל האמת הייתה כל כך כואבת שפתאום אתה מבין שאתה צריך לעשות החלטה לאיפה אני הולך. לקחת סיכונים, לא לקחת את הסיכונים. וגם שאני זוכר שפרשתי,
עדיין לא הבנתי שבעצם פרשתי. אתה מנסה להיעזר אפילו לא מסוגל להגיד לך מה עבר לי בראש באותו רגע. טוב, זו בעצם פעם ראשונה שאני מגיע לפה. פעם ראשונה, אני חושב, אחרי 5 או 6 שנים, מאז מה שקרה. הפעם האחרונה שיצאתי מפה, יצאתי בתור שחקן של הפועל תל אביב, והיום אני חוזר לפה בתור בן אדם אחר. האמת שבמשך כל השנים האלה נמנעתי מלבוא לפה. כל פעם מאז הפציעה שלי, אז הדברים הראשונים שהייתי עושה זה פשוט לשבת ולנבור בעבר, וכל פיסת מידע וכל פיפס שיכלתי להוציא מהאינטרנט או איזושהי תמונה שלי, פשוט הייתי חוזר ומשחזר את העבר יום אחרי יום, שנייה אחרי שנייה ושעה אחרי שעה. התביישתי לבוא לפה, לא הייתי מסוגל לבוא לפה. המקום הזה מבחינה רגשית, אני צריך להבין, אני גדלתי פה, אני מגיל 14 ישבתי במקומות האלה בתור אוהד, ואני לא אשכח שמגיל 14-15 כל הזמן ישבתי בשערים פה, ב5, בשער 7, ותמיד חלמתי להיות יום אחד פה, ואז היה משחק במחזור השני נגד בית"ר ירושלים, ואני לא אשכח את הפעם הראשונה שנכנסתי לפה מהמנהרה, זו המנהרה שנכנסתי פה בעצם, ויצאתי מפה, והיה שאגה של הקהל, וזה משהו שאני לא אשכח. הייתי פשוט עם דמעות בעיניים, מהתרגשות, ואמרתי, וואלה, חלומות מתגשמים באמת. אז זה רגע שאני לא אשכח אותו ואני אקח אותו לכל החיים שלי, ומבחינתי גם אם הצלחתי או לא הצלחתי וקרה מה שקרה, בסופו של דבר אנחנו בני אדם, אנחנו שרים הזיכרונות, וזה זיכרון שישאר לי לכל החיים, ואני אקח אותו איתי עד הרגע האחרון, וזה ירגש אותי כל פעם מחדש. הזיכרון הזה צרוב לי בתודעה ובזיכרון, פשוט לא אשכח את הרגע הזה. אחרי איזה 3 שנים שישבתי והייתי בבית, הבנתי שצריך לקרות איתי משהו, אבל תמיד הרשיתי לעצמי, כאילו בסדר, אני במשבר, אני עובר תקופה לא קלה, אז בסדר, אני אקח את הזמן הזה לעצמי, אז אני לא אעבוד, אני אקח את הזמן הזה לעצמי, אני אסדר לעצמי את הראש, אני ארענן לעצמי את הראש, אבל אחרי 3 שנים אתה מבין שאתה בבעיה. ויום אחד פשוט קמתי בבוקר, ואני לא אשכח את היום הזה, קמתי בבוקר, אני חושב שנכנסתי למקלחת, חברה שלי הייתה אצלי באותו יום, ופשוט התחלתי לבכות, ואז כאילו הכל נפל לי, והבנתי, התפרצתי בבכי שלו, ממש בכי, והבנתי אני סך הכל בן 27 ואני גומר לעצמי את החיים, כאילו עם כל 3 שנים האלה שאני לא עושה איתם כלום, לא עשיתי איתם כלום, והגיע הזמן לתפוס את עצמי בידיים. ואני חושב שזה היה מפנה, ובאותו יום פשוט התחלתי לעשות טלפונים לכל כך הרבה אנשים כמו מטורף, בשביל לא משנה מה, רק למצוא משהו.
ולא משנה מה מביאים לי, הייתי קופץ על זה. והיה טלפון אחרי יומיים, אני חושב, מבן דוד שלי שאמר לי שיש קפיטריה בבית ספר בגוונים, ואם אני רוצה ללכת על זה, אז אמרתי לו חד וחלק, כן. אני אפילו, נתנו לי את החוזה, אני בספק אם הסתכלתי על מה כתוב בחוזה או לא מה כתוב בחוזה, פשוט אמרתי כן, תן לי רק לעשות משהו, חושב שחתמתי בלי להסתכל על החוזה, כל כך הייתי רעב ונחוש לעשות משהו בשביל לשקם את עצמי, כי הבנתי שעכשיו מדובר בעתיד שלי כבר. העבר הוא, אין מה לעשות, נגמר, הוא כואב, אבל הוא כבר לא יחזור. וצריך להתקדם, וצריך קודם כל להציל את עדי כרגע, ולא את הכדורגל שכבר הלך לאיבוד.